שלום, כאן נטע מאולפן רקיע. אז מה הקשר בין פרקים, שדונים ושינוי האקלים? מעניין, אה? אז מיד אחרי הפתיח, הכל על שדוני ברקים, התופעה שהמחקר שלה יכול ללמד אותנו הרבה על שינוי האקלים. אוי, הרגע סיפרתי לכם מה הקשר? אבל לא סיפרתי לכם שכל המחקר הזה נעשה מהחלל. סיפרתי עכשיו הרגע סיפרתי. טוב, בסדר, פתיח ואז אני אספר לכם הכל. זה סופר מעניין. וזה מיותר עכשיו. פתיח! איך אני אוהבת ברקים. אבל לא את אלה, ברקים שנוצרים בשמיים. למרות שמה זה ברק בעצם? ברק נוצר כשחשמל סטטי שמצטבר בתוך הענן נפרק לקרקע או לענן אחר. עד כאן תופעה שכולנו מכירים, ואני ממש, אבל ממש מתאפקת לא לשיר כרגע תרי עמים וברקים. עבר לי. אבל האם ידעתם שסופות ברקים חזקות במיוחד יכולות ליצור תופעות חשמליות מופלאות? תופעות שמתרחשות דווקא מעל הענן, בגובה של 50 עד 90 קילומטר מעל הקרקע. וואו, רק היה מישהו שבילה בחלל וראה את התופעות האלה מלמעלה. היי, נטע. בוא תספר לנו אתה על התופעות האלו, שנקראות תופעות זוהרות בנות חלוף. בשמחה. אז כמו שאמרת, מדובר בתופעות שנוצרות על ידי ברקים חזקים במיוחד. אגב, אני כמובן ממש מתאפקת לא לשיר עכשיו את רמים וברקים. גם אני. בכל מקרה, כשענן פורק ברק מאוד עוצמתי, יכולות להיווצר מעל הענן תופעות זוהרות בנות חלוף. במדענים נתנו להם שמות חביבים כמו שדונים, פיות וסילונים כחולים. אוקיי, השם האחרון היה פחות קסום, אבל בהחלט מתאר את התופעה. במסגרת ניסוי שנקרא אילן יס, תיעדתי תופעות כאלה מתחנת החלל. במקביל, צוותים של מדענים וגם ילדים מרחבי העולם ניסו לתעד את אותם שדונים, פיות וסילונים מכדור הארץ. וואו. ולמה קוראים ניסוי אילן יס? כי זה ניסוי המשך לניסוי שביצע אילן רמון, האסטרונאוט הישראלי הראשון, במעבורת החלל קולומביה. זה בטח היה מרהיב, לא? ממש. אני מרחף בחושך מעל כדור הארץ החשוך, ומתחתיי תזמורת של ברקים. צילמת דרך חלון הקופולה, נכון? כמה זה קשה לצלם דרך חלון? יש המון אתגרים בצילום דרך חלונות הקופולה. קשה לתעד בזמן ריחוף, ולפעמים מופיעות ההשתקפויות שלי בחלון. כמובן שיש המון אתגרים שקשורים לתאורה ולצל. נטע, טיפ חשוב, תחשיכי את החדר. וואלה, לא חשבתי על זה נכון. תודה רבה, איתן. אני מזמינה אתכן ואתכם לנסות לצלם את השמיים דרך החלון ולראות מה אתן מצליחות לראות. שוב, תודה רבה, איתן. בהצלחה לכולם. אז היו לנו ברקים, הבנו מה הקשר שלהם לשדונים, אבל איך כל זה קשור להתחממות הגלובלית ולקיימות? רוצים שאני אעצור את הסרטון ותחשבו על זה? אולי שמעתם שכדור הארץ מתחמם, וזה אומר שגם האוקיינוסים מתחממים, מה שמגביר את האידוי של מים לאטמוספירה. חוקרים משערים שככל שהתופעה הזאת תתגבר, ייווצרו סופות חזקות רבות יותר. סופות חזקות גורמות לברקים עוצמתיים, ברקים עוצמתיים גורמים ל... נכון! תופעות זוהרות בנות חלוף. מה שאומר שככל ששינוי האקלים יחריף, אנחנו נראה הרבה יותר שדונים, פיות וצילונים, גם במקומות שבהם הם לא הופיעו בעבר. טוב, עכשיו זה קצת מעציב אותי שהתופעות המקסימות האלו, עם השם החביב, קשורות להתחממות כדור הארץ, אבל אני ארגיע את עצמי בעזרת שני דברים. קודם כל, אני אזכיר לעצמי שכשזה מגיע לשינוי האקלים ולקיימות, כל אחת ואחד מאיתנו יכולה לעשות שינוי. רוצות לדעת איך? תנסו עכשיו לאתר או ליוטיוב של משימת רקיע. מה הדבר השני שירגיע אותי? לשיר קדימה מוזיקה! הנגדים, לא נורא לי, ישיר לבד. רעמים וברקים!